רבי שמעון בן שטח היה אומר, הבא לשבת בקרב עובדי אלילים, יגן על עצמו בצורה הבאה. יתמין מחצית הסלק בנעלו השמאלית. ידחוב מגילת קלף בבית שחיו הימונית. ימזוג חלב חיפושית בשתי אוזניו. ימרוך גופו כהלכה בסולת בולה ובשום. יפזר מלח לארבעת כנפות ארץ. ויצעק בקול גדול. מעבודת אלילים יצא לנו כמשונים! מעבודת אלילים יצא לנו כמשונים! מעבודת אלילים יצא לנו כמשונים! אז מי אתם? אתם יכולים להסביר לי בכמה מילים מי אתם? מה זה הקבוצה הזאת? אנחנו מכת השטן! תודה רבה. שלום דוס. שלום רב. הלו, פאק יו, ימי. פאק יו. אוקיי. יש פה שירים על שטן ופולחן של שטן. זה אין על השטן, זה אין על פולחן, זה אין על הכל. אנחנו מתעניינים מאוד בקבוצות של פולחן אלילים אשר יש פה, מנסים להחזירם לחיק היהדות. פולחן אלילים, פולחן וודקה! מי אתם? מה מאפיין אתכם? וודקה. אתה וודקה. החגיגה פה קשורה לחנוכה? לקראת חנוכה. תסכימו ללבוש כיפות אם אני אתן לכם? לא. למה? לא. מה מאפיין אתכם כחלק מהעם שלנו בכל זאת? אני כן מרגיש... ההורים שלנו באו. אוי, ויזמיר. אוי, ויזמיר. אני יהודי מאמין, תהילים. אתה יכול להסביר לי איך אתה הולך מצד אחד עם תהילים, כל כך יפה, כל כך מתוק, ומצד שני עם הסמל של ממש מלך המוות. מלך המוות פה. אז זה השד השליט עליך? לא, הם... מה השד השליט עליך פה? האם אפשר לשאול מספר שלו? לא, הולך. מדוע? לא. לא, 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 לא. אני נוכחתי שיש פה כעס גדול כלפיי, מדוע? תקשיב, יש פה אנשים שיגורים, יש פה אנשים... יש פה בנקיסטים, אתה יודע מה זה בנקיסטים? אתה סודה! תקשיב, תקשיב! האם יש איזו סיבה שהם לא כל כך אוהבים אותי? לא. הם מרגישים שאתה לא שייך. הם מרגישים שאתה לא שייך, כי אתה עם כיפה, והם סתם עושים בלגן, הם סתם רוצים לעשות... אבל אני בכל ישראל, אני מרגיש כל ישראל ערבים זה לזה, וכל ישראל הם החי, ופה פעם ראשונה אני מרגיש ממש כעס, וממש אני מרגיש כמו ילד דחוי שהגננת אמרה לו לעמוד בפינה, והוא מבויש. מדוע? Okay. Listen. Good. Wait, no, Mike. Yes, okay. Mike. Listen, you're not fucking religious, okay? What do you mean? I mean, okay. Don't make any problem for these guys. This is fucking Satanist. We are fucking Satanist. In Israel, in holy Israel, in holy this place, we have fucking Satanist. A lot of Satanist. What's your name? It doesn't matter what's my name. So, but I want to speak to you with the in people. In Hebrew, my name is Shad. Shed, I don't know. You know what is shed? Yes, devil. You won't understand what is metal unless you be in it, live it. So I'm going now. אני הולך עכשיו לתוך לגוף האריות הזה ולראות מה קורה שם, מתרחש שם. If we all survive, we will see Thy Legion במה אתה מאמין? מה אני מאמין? אני מאמין במוזיקה, אני גם מאמין באלוהים.
פנטסטיש, אוי, אוי נהדר. כל העניין הזה, כל המטל הזה שהולך פה, זה מטל יהודי, מטל ישראלי, אין מה לעשות. פנטסטיש. אני מתן לך כיפה, אתה תלבש? בטח. שהחיינו והגיענו על היום, עצם היום הזה. וואו, וואו, פנטסטיש! לנו חושך לגרש. בידינו עובר אש שיילה ביום סביבוננו ירקוב סוגניות נוחר הרוב יש פה הרבה חרה, ארץ מסריחה מלחמות ופיגועים, ארץ המועים מה עושו ישועתי לך נער לשבח מה שהחל כחגיגה אלילית פרועה מסתיים כאן בתקווה מסוימת. מספר יהודים, והוא לא מעט, מצטרף וחוזר לשורשים. וחג חנוכה שמח לכולנו. אז הגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח.